נגיד שלום לחבר הקבינט, השר נפתלי בנט. שלום, ערב טוב. הופתעת שיש עוד מנהרות תקיפה בשטח? זה לא סוד שהאויבים שלנו כל הזמן מנסים לחפור תחתנו, לחפור לתוכנו, להתעצם ברקטות, והתוצאה של הרבה מאוד מאמצים מודיעיניים, הנדסיים, טכנולוגיים ומבצעיים זה מה שראינו היום. ואני שמח שהמסר לאויב שלנו עובר בצורה מאוד חדה. מי שחופר מנהרה, סופו לחפור לעצמו קבר. כן, אבל השאלה היא, האם תושבי עוטף עזה יכולים לישון בשקט הלילה? תראי, אנחנו אוחזים היטב במנהרה הזאת, ולמעשה המנהרה נוטרלה. סך הפעולות שלנו, ואני אומר את זה דווקא כאחד האנשים שלפני צוק איתן הייתי הכי אסרטיבים בעניין להמריץ את כל המערכת לפעול, כרגע אני רואה פעילות נכונה של מערכות הביטחון השונות, גם בצירים הטכנולוגיים עם פריצות דרך מאוד מרשימות, גם בהשקעה ההנדסית הגדולה, גם במגננה, גם במודיעין איכותי, וכמובן בצד המבצעי. כן, אנחנו רואים שהג'יהאד האיסלאמי לקח אחריות על המנהרה הזו. האם פנינו להסלמה או לאיזושהי תקיפה בגזרה לדעתך? לא, אנחנו לא מחפשים את ההסלמה. אגב, בשום גזרה. מטרתנו לשמור על שקט כדי שבהחלט מדינת ישראל תוכל להמשיך לפעול כרגיל ואזרחי ישראל יהיו בטוחים. מצד שני, אנחנו לא נשב בשקט אל מול מצב שמפרים בצורה כל כך בוטה את הריבונות שלנו. דנה, המנהרה המדוברת טופלה ונוטרלה בצד הישראלי של הגדר. זאת הפרת ריבונות מלאה של מדינת ישראל, ואנחנו לא נשב בצד במצב כזה. כן, שוחחנו איתך בפעם הקודמת על תחילת העבודות, על אותו מכשול מפורסם שאמור למנוע את תופעת מנהרות הטרור. האם ידוע לך אם המנהרה נחפרה לפני העבודות האלה? אני לא רוצה לפרט את הפרטים האלה, כי זה ישרת את אויבינו. אני רק אגיד לתושבים בעיקר של עוטף עזה ולאזרחי ישראל שהשילוב בין כל הפעולות, ואנחנו באמת עובדים, תחשבי על מעין שכבות הגנה, השילוב הוא פעולה ביטחונית אופטימלית, ואני גם מוכן לומר את הדבר הזה, ושוב, זה לא סוד שלפני צוק איתן אני נלחמתי כדי שצהל ייכנס וישמיד את אותם מנהרות שאימו אז על יישובי הדרום, ולא הייתי שבע רצון באותה תקופה. עכשיו אני אומר, למיטב שיפוטי, הפעולות שנעשות על ידינו הן פעולות נכונות. בהחלט, השר נפתלי בנט, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה, ערב טוב.